עגבניות ב-37 שקל, זה ממש מטורף. נכון, יש אינפלציה, יש יוקר מחיה, מחירים עולים, לכולם קשה, במיוחד בתקופה הזאת. השאלה היא, מה עושים? לקנות ב-37 שקל? כי עגבנייה בכל זאת זה מצרך מאוד מאוד משמעותי בסל קניות שלנו, או לא לקנות, ומה ההשלכות של זה? בואו נראה. Okay, אני ורד, בת 50 פלוס, והחלטתי לפתוח את האתר שלי עבור נשים בנות 50 פלוס, שמתמודדות עם גיל המעבר, עם המנפאוזה, עם כל מה שזה אומר, משפיע על החיים של כולנו, איך לצלוח את התהליך הזה, איך לעבור אותו בטוב ולצאת האני החדשה שאת. אז קודם כל, מבחינת ההוצאות החודשיות שלנו, הקניות שאנחנו עושות בסופרים הם ההוצאה השנייה הכי גדולה שלנו אחרי דיור. אנחנו לא כל כך שמות לב לזה, הקניות ככה זולגות, הילדים, צריך, אז הולכים וקונים, אבל עדיין זאת ההוצאה השנייה בגודלה. היום עם המצב של יוקר המחיה ועליית המחירים, זה חייב להיות בשליטה מלאה. אני אתן פה 6 טיפים איך אפשר לקדם את הדבר הזה, להיות בשליטה עליו, להתנהל בצורה חכמה, מושכלת ומוקפדת, שלא תפגע בשפע, אבל תאפשר לכמה שיותר כסף שישאר אצלנו, שהשליטה תהיה אצלנו, כי גם ככה זו תקופה מטלטלת בכל המובנים וגם הכלכליים. אז בואו נראה. חלק מהתהליך של גיל המעבר הוא בעצם גם להתעסק בתחומים הפיננסיים, שבדרך כלל אני ככה מעלה את זה עם יד על הלב. מי נכנסת לחשבון בנק שלה? לכמה זמן, זאת אומרת, כל כמה זמן היא נכנסת, עד כמה היא באמת באמת יודעת, כמה כסף יש לה, לכם, כמה צפוי להיות בפרישה שלה. חלק ממה שנעשה פה בערוץ זה גם איזושהי התעוררות פיננסית, כדי להבין ולקבל שליטה על הנושא הכל כך כל כך חשוב ככל שאנחנו מתבגרות, והסטטיסטיקות הן לטובתנו, אנחנו נחיה יותר. הסטטיסטיקות מראות שנשים חיות עד גיל 85, אמן ואמן, בבריאות ובשמחה ואהבה וחיים מלאי תוכן. יחד עם זאת, חייבים לצד זה לעשות, להתחיל לראות, לתכנן פיננסית, להיות בשליטה על הדברים, והנה החיים מראים לנו שזה כאן, זה קורה. בואו נראה איך אפשר כבר היום, בתוך היום-יום, לראות איך מתנהלים בתוך התחום הגדול גדול גדול הזה, וכנשים, נשים חייבות היום להתעורר, חייבות לקחת שליטה וחייבות לדעת איפה הן עומדות, איך הן מתכננות את התהליכים שלהם, לאן הן רוצות להגיע, כדי שהן יוכלו באמת להגשים את המטרות שלהם. וזה לא מדובר על, גם אם זה חלומות גדולים ונפלאים, שפו. בואו נראה איך אנחנו מתנהלות ביום יום לטובת העניין. אני אפרט עכשיו על 6 נקודות, נעבור נקודה נקודה, כדי להגיע ליעד שבעצם נותן לנו חיסכון בהוצאות החודשיות בתחום של קניות, בעיקר קניות אוכל כרגע נתמקד, ונעבור אחד אחד. דבר ראשון, תכנון. לפני שאנחנו בכלל חושבות על קניות, על מה אנחנו לצאת לסופר, אנחנו חייבות וכדאי שנעשה את זה, בודקות קודם כל מה יש בבית, מה יש במזווה, מה יש במקרר, מה יש בארונות מטבח. אני מוצאת שהרבה פעמים אני לא כל כך בודקת. אני הולכת לסופר, אני לא כל כך זוכרת, אני קונה, ואז יש לי כפולים, וחבל, חבל. אני רוצה להיות מאוד מדודה, מאוד מתוכננת, כדי שאני אדע בכל שבוע כמה כסף אני מוציאה, כמה אני חוסכת, כמה נשאר לי בחשבון הבנק. למה זה חשוב בעצם? למה זה חשוב? אנחנו עובדות כל כך קשה. אנחנו רוצות לדעת שהכסף הזה, הוא נשאר לנו, הוא מושקע, והוא גדל לטובתנו, לטובת המשך החיים שלנו. אנחנו כבר בגיל שאנחנו לא יכולות להרשות לעצמנו שהכסף ינזל לנו מחורים מסוימים שקיימים לנו בחיים, ואנחנו רוצות כמה שיותר לצמצם את זה כרגע בתחום של קניות בסופר. אז זה דבר אחד,
תכנון. לעבור על הכל, לעשות רשימה, מה יש בבית, אחר כך מה אני רוצה לקנות, ויש לי כבר רשימה, זה דבר ראשון, נהדר. דבר שני, שיש בתים שזה ילך חלק, יש בתים שזה יכול להיות עניין, אבל זה מאוד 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 חשוב. שיח בבית, למצוא את הרגע, למצוא את הזמן, את הטיימינג הנכון, ולעשות שיחה פתוחה עם המשפחה. אנחנו בגיל שהילדים כבר יחסית גדולים, חלקם יוצאים מהבית, חוזרים בסוף שבוע, רובם בעצם, גיל 50 פלוס עד 60, אלא אם כן התחלנו בגיל מאוד מאוד מאוחר, עדיין גם ילדים צעירים זה חשוב, זה חשוב שזה יהיה שיח פתוח, כי הם פוגשים את זה מכל עבר, וחשוב שגם אנחנו ההורים נתייחס אל זה. כמובן כדאי לפני כן עם בן, בת הזוג, לעשות שיחה מקדימה, לעורר את זה, זה יכול להיות כמשהו משחקי, זה יכול להיות משהו עם הומור, יחד עם זאת להגיע לשיח הזה, שכן, יש עכשיו את המצב, הדברים הם יקרים. בואו נראה איך ביחד, משפחה זה כוח, תכנון זה כוח, ביחד אפשר לנצח כל דבר, ככל שלא חייבים את הכל בבת אחת, אבל לקדם את השיח הזה, שזה יהיה שיח פתוח, זה גם כלים והשראה לילדים שלנו להמשך החיים. אנחנו חיות 50 פלוס שנה, עברנו תקופות של סגסוג, עברנו תקופות של צמצום, ואני חושבת שתקופה כזאת בשיח פתוח במשפחה מאוד מאוד מקדם, מאוד מעורר השראה ונותן ביטחון לכולנו, לילדים, להורים, שאנחנו יכולים, אנחנו יכולים לפעול, אנחנו יכולים לקדם את עצמנו ולא לחכות לממשלה או למי שזה לא יהיה שידאג לנו. אנחנו לוקחות אחריות. זה הדבר השני. דבר שלישי, וגם מאוד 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 חשוב, בדיקת מחירים. היום כל רשת גדולה, אתם רואים, יש פרסומות, משקיעה המון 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 כסף בלהגיע לכיס שלנו. אם זה דרך הילדים, אם זה דרך פרסומות, בכל המקומות, והם גם כל יום כמעט משנים את המחירים. מה שאני הייתי מציעה, זה קודם כל רשתות גדולות, אפשר לעשות את זה גם אונליין, למרות שהמחירים אונליין הם קצת שונים. ממש במקום הרגיל שאתם קונות, לעבור על המחירים, לרשום. גם מוצרי בסיס, לחם, חלב, קוטג', גבינות, בשר, עוף, וגם דברים ייחודיים, קרם קוקוס, דברים שאתם קונות, חמוציות, פירות יבשים. לעשות רשימה ולבדוק בכמה מקומות. יש לך איזה רגע פנאי, את יושבת שתית קפה עם חברה, רגע לקפוץ לסופר של היד, לבדוק מחירים. זה מאוד מאוד חשוב, כי זה מאוד מתעתע, אנחנו התרגלנו, יש לנו הרגלים ככל שאנחנו מתבגרות, ההרגלים הם ממש ממש סוגרים עלינו, וככל שאנחנו, התקופה הזאת היא מעוררת, היא קוראת לשינוי של הרגלים ובדיקה מחודשת, וערנות, וזה מצוין, זה מאיר אותנו. אז אפשר לקחת את זה גם למקום הזה, לבדוק, זה לוקח איזה זמן, נכון? לא מיד בהתחלה, לבדוק בכמה רשתות, ואז להחליט איפה קונים ומתי. יש רשתות, אז זה הדבר השלישי, רשימה של מחירים, שהיא גם תשתנה בטח בכל שבוע. כן, זה דורש מאמץ, כן, זה משהו שאנחנו נדרשות לעשות, ואנחנו ניסע ונקבל את הפירות של זה, אנחנו נראה את זה בכל שבוע, ובטח ובטח בסוף החודש בחשבון בנק. דבר רביעי, איכן קונים ומתי. אנחנו בעבר, היה לנו הרגל כזה שאנחנו קונים בסופר אחד, ואז באמצע שבוע מתחיל להיות עניין, חסר זה, חסר זה, רצים לסופר השכונתי, שהוא יקר. אז, מאז אנחנו אחרי שעשינו בדיקת מחירים, ראינו מה יש לנו בבית, עשינו שיחה משפחתית, אנחנו בודקים גם ברשתות מתי יש. יש רשתות מסוימות שיש להם שוק באמצע שבוע, נגיד אצלנו זה בשני ושלישי, והמחירים הם מחירים של שוק יותר נמוכים משאר השבוע. אז אנחנו מתכווננים לעשות את הירקות והפירות באותו סופר באמצע השבוע רק לזה. מוצרי הצריכה האחרים הם יותר יקרים שם,
אז אנחנו עושים את הקנייה של מוצרי צריכה אחרים בסופר אחר. לנו זה יוצא פעמיים בשבוע, ובזה זה נגמר. כל הצריך, אין וכאלה, אצלנו בבית זה נגמר. אני מאוד מאוד ממליצה בכל בית לסיים את זה. כי כמו שבדקתם את רשימת המחירים, מי שבדקה, ואני מאוד ממליצה, כי אתם תדהמו באיזה פערי מחירים יש, רואה שבסופר השכונתי שקרוב לבית, שנגיש, שנוח, המחירים הם יותר יקרים, וזה ממש מגדיל את ההוצאה השבועית, ובוודאי החודשית, ובטח ובטח השנתית. אוקיי? אז, ארבע, איכן קונים ומתי. אז אחרי שתכננו את הקניות, בדקנו מה יש בבית. אחרי ששתיים, שוחחנו עם המשפחה, גייסנו את כולם, התמודדנו עם התנגדויות. שלוש, בדקנו מחירים, יש לנו רשימה של המחירים. ארבע, עשינו בדיקה איפה אנחנו קונים, איפה יש הנחות, והחלטנו שאנחנו קונים פעם בשבוע, פעמיים בשבוע במקומות האלה, ולא במקומות הקרובים לבית והיקרים. חמש, המלצה, ואתם תשמעו את זה באופן גורף, מכל השפים, מכל המנטורים לבריאות, מכל האנשים שמלווים את האנשים בגילאי 50 פלוס, בטח ובטח נשים שחוות עלייה במשקל, השמנה, שומן ביטני, כל הדבר המדהים הזה, כולם ממליצים על בישול בבית. יש משהו בבישול בבית שהוא גם מקרב, גם פשוט, גם בריא. אנחנו יודעות בדיוק בדיוק מה שמנו בפנים. וגם זה, אנחנו יודעות מה נכנס לנו לגוף. וזה ממש המלצה גורפת. לקחת מתכונים פשוטים, ואפשר גם מורכבים, כל אחת מה שהיא אוהבת. היום יש את כל המתכונים אונליין. אני פתחתי קבוצה משפחתית שיש בה, אני שמה כל פעם, אני שולחת לשם לינק למתכונים משפחתיים, כך שכולם יכולים להכין, כולם זה נגיש, וזה פשוט מקסים. אז, ופחות מסעדות, כמובן, זה יקר, אנחנו לא יודעות מה אנחנו אוכלות שם, והמטרה שלנו בכל התהליך הזה, זה להיות בשליטה על ההוצאות המשפחתיות שלנו, הכלכליות שלנו, כרגע, בתחום המזון והבישול בבית, אוקיי? אז זה מספר 5. והגענו למספר 6, אחרי שעברנו את הכל, שבעצם מדבר, אני רוצה לדבר איתכם על תכנון ארוחות. אני יודעת שלחלקנו יש זיכרונות מההורים שלנו שחיו חיי צנע והדברים היו מאוד מתוכננים. לא, אנחנו חיים בשפע. אפשר לחגוג. אנחנו חיים במדינה גם שהירקות, פירות, השפע הוא פשוט מצוי, אבל אנחנו בתקופה שכדאי ומומלץ, כמו שאמרנו שוב ושוב ושוב ושוב, להיות בשליטה על ההוצאות, וחלק מזה זה תכנון, תכנון ארוחות. היות ואנחנו בנות 50 פלוס, אצלנו לפחות, הילדים מגיעים בעיקר בסוף שבוע, אמצע שבוע, אנחנו שנינו בבית, אז הארוחות הן יותר פשוטות, אנחנו מבשלים ליומיים, גם חיסכון בזמן, וגם אוכל שהוא טרי, בריא, מזין, אנחנו מופיעים על עצמנו, ואז אנחנו באמצע השבוע, מבשלים רק לשנינו, בהתאם לזה גם רשימת הקניות, ובסוף שבוע אנחנו מבשלים לשישי שבת לכל המשפחה. מנה עיקרית ותוספות של ירקות, אורז, קינוע, מה שהילדים אוהבים, מה שהם רוצים, מה שהם מבקשים, גם הם מגיעים לסוף שבוע, הם רוצים לאכול אוכל של בית, הם רוצים להרגיש קרוב, שפו מעולה, אנחנו עפים על עצמנו, ואז אנחנו בהתאם לזה מתכננים את הקניות. יודעים בדיוק מה אנחנו הולכים לבשל בסוף השבוע, ומה אנחנו מבשלים באמצע השבוע, ואז אין זליגה. אין את העניין הזה של, בא לי, זה הולך ומצטמצם, אוקיי? אתם תראו שבהתחלה זה קצת יהיה, זה לוקח זמן לשנות הרגלים וליצור הרגלים חדשים, אבל זה חלק מה שאנחנו עושות פה, כן? הרגלים חדשים, גם בחשיבה, גם בתכנון, ובוודאי ובוודאי גם בביצוע. אני חושבת ש... ואני רואה את זה גם אצלנו. כשאני רואה כל שבוע, גם אגב, שליטה על ההוצאות, פתחנו קבוצת המלצה, כן? זה לאו דווקא סעיף. פתחנו קבוצת וואטסאפ זוגית, שכל קנייה שאנחנו עושים, אנחנו כותבים אותה, אוקיי?
אפשר להתחיל קודם כל בתחום של מזון, אחר כך אפשר להוסיף את כל שאר התחומים כדי שלא יהיה עומס. אז לסיכום, המטרה שלנו היא להיות בשליטה על ההוצאות שלנו בתקופה של יוקר מחיה, של עליית מחירים, של אינפלציה משתוללת, ובפתחה של שנה של המון המון גזרות כלכליות. אנחנו שומעים אין ספור על משפחות שנכנסות למצוקות כלכליות, על ועות שחונקות אותם. השליטה היא בידיים שלנו. זה מתחיל בקטן, בהוצאות של הבית, כרגע במזון, וזה הולך וגדל. ככל שיש לנו יותר שליטה, אנחנו יכולות יותר לתכנן, יכולות יותר לדעת כמה כסף יש לנו, כמה אנחנו מקבלות משכורת, מה מזה הולך כרגע למזון, מה הולך לדיור, ונמשיך הלאה. מה מזה אנחנו יכולות להשקיע כדי להבטיח שהגיל השלישי שמחכה לנו, אנחנו יכולות לחגוג, ויש המון אפשרויות. מתחילים צעד צעד בדברים שהם בשליטה שלנו, קרובים אלינו, שאנחנו יכולות. לכו על זה, תחגגו, תחגגו לי, תשאלו, אני ממש אשמח אם אתן רוצות ככה עצות, אנחנו כבר עושים את זה מעל לשנתיים. יש תוצאות, אנחנו ממש רואים את הביטוי של זה, ואני ממש ממליצה לכל אחת לחוץ על זה, ובשתי ידיים, ויש הרבה מה לעשות, זה ממש פשוט, קל, רק צריך להחליט. אז נתראה בסופר.